פרחים זאת השפה שלי. אני משתמשת בה כאמצעי בעצם להעביר נושאים שנוגעים בי בתור אישה והמקום שלי בחברה. לא מעניין אותי ליצור סתם משהו ויזואלי שהוא נראה יפה. מעניין אותי להעביר מסר אמיתי שייצר בסוף שיח. פרחים מבחינתי הם לא סתם פרחים. הם צבע תלת מימדי, כמו שאומן משתמש בצבעי שמן. אני משתמשת בפרחים כדי לבוא ולהגיד לכם, הנה, זה מה שיש לי להגיד. קוראים לי דניאל, אני שוזרת פרחים. בת 30, במקור מירושלים, ועכשיו נמצאת ביפו. אני הבעלים של סטודיו מודסט. אנחנו מעבירות סדנאות, שוזרות זרים מפרחים טריים ומיובשים, עושות הפקות ובעיקר יצירות אומנות. האומנות שלי היא מופשטת. ביצירות שלי אני מאוד אוהבת להשתמש בגוף. גוף של בני אדם. הגוף הוא הכלי להעביר ולהביע את כל מה שאני רוצה להביע בפרחים. הוא בעצם המתווך שמאפשר לי למשוך אנשים פנימה לתוך היצירה. זה קנבס חלק שאני יכולה לבוא ולהסתיר חלקים ממנו כדי לייצר עניין, לייצר שיח. בתור אישה אני מרגישה שיש המון שאלות, שאלות של דימוי גוף, מה מותר, מה אסור. צמח וגוף זה אחד בעצם. אנחנו בעצם פרח שהוא חי, הוא צריך מים, הוא צריך מזון. נגעתי בנושא שנבע מחוויה מאוד מאוד עמוקה שלי, חיי הרווקות. הגיע ט"ו באב ואמרתי לעצמי, אין מצב שאני עכשיו מדברת על כל הדביקיות ועל זוגות ועל זה, כי זה לא אני. אני בטוחה שיש עוד המוני אנשים שרואים את זה ומרגישים איזשהו חיבור. דוד שלי אמר לי, וואו, זה ממש עצוב. ואמרתי לו, אתה צודק, נכון. כשאני שוזרת זרים, אז מבחינתי כל זר מספר איזשהו סיפור. אסף, מה אפשר מהדליות? הדרך הכי קלה להסביר מה זה שזירת פרחים, זה להקביל את זה לאוכל. בעצם אנחנו אוכלים עם העיניים. כשאנחנו רואים צלחת שהיא מוגשת מאוד יפה, משהו מושך אותנו שם. אותו דבר זה בפרחים. שזירה טובה זה כשטעים ונעים לנו בעין. שילוב צבעים נכון, שילובי פרחים שהם מעניינים, משחקי גבהים, בעצם לקחת את הטבע ולחקות אותו. אז פרחים בעיניי חיים פעמיים. בפעם הראשונה, כשהם טריים, ובפעם השנייה, אחרי שאני מייבשת אותם. ובתהליך הייבוש הם עוברים איזו אבולוציה של צבע וצורה. אני מקפיאה את אותו רגע קסום והופכת אותו לנצחי. איך עושים את זה? את זה אני לא מגלה. זה סוד המקצוע. אנחנו מנסים בעצם להאריך את החיים של הפרחים בכל מחיר. בסוף פרחים נועדו לפרוח לתקופה מאוד מאוד קצרה. ואנחנו חלק מהדבר הזה. אנשים מתים ואנשים חדשים נולדים, ויש איזו מחזוריות כזאת בעולם שאי אפשר להתכחש אליה. היא קורה. ואולי גם בגלל זה אני אוהבת לייבש פרחים, כי זה בעצם להנציח את הרגע הספציפי הזה. זה עצוב. לא, זה נפלא. מה זה? זה מעגל החיים.